85 והפסידה פעמיים למכבי תל אביב. יוצאים לדרך. רוצה לראות מחיפה הרבה יותר אגרסיביות. הנה ששון, מוריד כדור נהדר, איזה כדור של ששון, יפה. בן דוד. נעשה את האליופ הזה עם רוזה, איזה סל, איזה יופי. ציל לבן דוד, מסתבך, מאבד. נעימי מריץ קדימה את מורן רוד, שגומר את זה. פסברק ראשון של ירושלים יש לזרוק, ג'פרסון מסתבך, מאבד את זה, נעימי. יש לו את רוד ובאוורס, נעימי הולך עד הסוף, ויש גם נקודות. כדור חוזר נוסף. 1 מ-10 ירושלים. סלס עם 11 כדורים חוזרים. תראו את האליופ הזה, עכשיו איזה סל יפה! איזה סל יפה של ג'פרסון. ירושלים 49% מהשדה, חיפה עם 43%, נמוכים. בן דוד סוף סוף עושה סל. מוריד את זה שוב לסניד, והכדור בפנים. ירושלים רוצים גם עבירה ולא מקבלים. מוציא את זה עכשיו החוצה. מקי צריך לתת למזרחי לבד לגמרי, וקולע עם עבירה! עם עבירה! בי.ג'יי מקי גדול! לא זורק לשלוש! 8 לישון התקפה, סניד לוקח את זה מקילומטר! וקולע! וקולע! וואו! עומר סניד! איזה סל! וזה עוד לא נגמר! בן דוד קצת מסתבך, מזרחי חותך שם, עכשיו זורק! הכדור בפנים! הכדור בפנים וגם עבירה! לא יאמן! משה מזרחי! בוא נראה. מחטיא את זה, הכדור של באוורס עכשיו, זורק! מכבי חיפה עולה לגמר! זה פשוט לא יאמן!